נכנסים ממרכז כלל, רחוב אגריפס, לסוכת שלום ובתי גורל, בית הר הלווין, רב הר הלווין, מזכרת משה, בתי ברוידה, בתי מונקאץ' ובתי רנד, שכונות החרדיות. אפשר לראות את הכבשים, יש שם כביסה, זה די בחוץ, לא כמו בעולם המתחדש. התריסים האלה מהממים, הישנים. מקום שהם מעלים את הכביסה למעלה עם המדירה ולדינו עם המקל המיוחד. בכלל מקסים, תראו את אחד הבתים המיוחדים בסוכת שלום. כל השכונות שנחלות, תחילתם ב-1887, פחות או יותר, פלוס מינוס, יש כאלה קצת לפני, קצת אחרי. כמו ברצף אחת אחרי השנייה. כל אחת תחומה בחברתה. כאן גם בשכונת בתי גורל, התימנים הוותיקים, תמיד נראה חדש לצד ישן, תמונה של רב הר הלווין, רב האסירים, רב המצורעים לפני כן. אין שבת שלא יגיע ערב שבת מגרש הרוסים ולבדוק מה המצב כל אחד ואחד. ההורים היו מגיעים כדי לשמוע מצב הילדים. פה בית רב הר הלווין. וחזרה מזכרת משה. המשך הסמטאות היפות והטובות לכיוון שוק מחנה יהודה. הסורים בירושלים, בעשרות נקודות שונות מקסימות ויפות עם אפי נחמיאס.